אנחנו נפתור עכשיו שאלה בגיאומטריה אנליטית, פרבולה. זה לא התחלה של פרבולה, אבל זו שאלה מסכמת פרבולה, אבל אנחנו משתמשים בשאלה הזו ללמוד על פרבולה, ולא, זו לא שאלת בגרות, אבל יש בה אלמנטים של בגרות, שבררתי לי וחיפשתי אלמנטים שצריך ללמד, כדי שתוכלו לדעת להתמודד עם השאלות האלה. השאלה הזו משובצת באתר, היכן שבעמוד ומספר השאלה הרלוונטי. כתוב כך, נקודה ששיעור ה-y שלה הוא 6, נמצאת על הפרבולה, איזה פרבולה? y בריבוע שווה 2px, כתבו אותה באופן כללי. הנקודה, איך אמרנו? נקודה ששיעור ה-y שלה 6, אז בואו נרשום, זה הנקודה. שיעור ה-y שלה 6 נמצאת על הפרבולה הזו. מרחק הנקודה מהמוקד הוא 10. מצא את משוואת הפרבולה ואת שיעורי הנקודה. פרבולה. הנה פרבולה. מוקד. מה זה מוקד? מוקד זה נקודה על ציר X שהשיעורים שלה, של המוקד, זה פי חלקי 2. זה נקרא מוקד. כמובן זה על ציר X אז 0. זה המוקד. יש גם מדריך. אולי לשאלה זה לא רלוונטי. המדריך נמצא ב-X שווה מינוס פי חלקי 2. בסדר? עצם ההגדרה של פרבולה זה אוסף של נקודות, אוסף של נקודות שהמרחק שלהם מהמדריך ומהמוקד זהה, שווה. בסדר? זה ההגדרה. לאט לאט תפנימו את זה, לא צריך להתחיל מהגדרות בומבסטיות. אוקיי. איך אנחנו יודעים? יש לי נקודה על פונקציה מסוימת. אני יודע מה ה-y שלה, אז אני אבטא את x. עכשיו, זה קורה הרבה בפרבולה שאנחנו דווקא את x מבטאים בעזרת y. למה? בגלל הריבוע. לא נוח לנו לבטא את y בעזרת x ואז להוציא שורש. אז אנחנו הרבה פעמים קוראים ל-y, לדוגמה, m. אז ה-x זה m בריבוע, נכון? שווה 2px. אז ה-x של אותה נקודה זה m בריבוע חלקי 2p. כן? בודדנו את x. זה כשלא ידוע לנו, אבל פה ממש לא בעיה, יש לנו ה-y. אז נציב את זה, זה 6 בריבוע, נכון? שווה 2px. אני רוצה לבטא את x. אז x שווה לזה חלקי 2p. 6 בריבוע זה 36, נחלק ל-2p, זה 36 חלקי 2p, זה שווה x. x שווה 18 חלקי p, צמצמתי ב-2. אז הנה, ביטאתי את p, את x, סליחה. הלאה, אנחנו מתקדמים לאט לאט, מה אמרו לנו? מרחק הנקודה מהמוקד, הנה הנקודה איפשהו פה. מרחק הנקודה מהמוקד זה שווה 10. אז אני יכול לעשות עכשיו מרחק בין שתי נקודות, מה זה? דיסטנס, כן? אפשר לעשות משוואה ריבועית. זה פחות זה בריבוע, סליחה, זה פחות ה-x זה בריבוע, ועוד 6 פחות זה בריבוע שווה לדיסטנס בריבוע, שווה ל-10 בריבוע. לא חייב לעשות שורש. ונקבל תשובה, אני מתחיל עם זה, אתם יודעים מה? בואו נכתוב את זה רגע. 18 חלקי פי מינוס פי חלקי 2 בריבוע. ועוד ה-y 6 פחות 0, אז זה 30, בריבוע זה 36. שורש של זה שווה לדיסטנס, שווה ל-10, אבל אני מוותר על השורש ולכן זה שווה 100. כן? הנוסחת דיסטנס אומרת שזה שווה ל-10, אם אני אעשה פה שורש. שורש מעל כל זה. זה שווה לדיסטנס, ל-10, אז מראש אני מוותר על השורש ומעלה בריבוע. מראש. יש פה משוואה ריבועית, נפתור אותה ונקבל את התשובה, הכל בסדר. אבל בואו נחדד קצת, תהיה משוואה ריבועית וזה בסדר. בואו נחדד קצת, מה אמרנו הגדרה של פרבולה? הגדרה של פרבולה זה אוסף של נקודות, שהמרחק של הנקודה מהמוקד ומהמדריך זה אותו דבר. זה אותו דבר, שווה, המרחק שווה. אז אולי יותר קל לי לבטא את המרחק דווקא מהמדריך. למה? איך אני עושה את זה? איך עושים?
מרחק מפה לפה, תסתכלו, ה-X של זה פחות ה-X של זה, מינוס מינוס פי חלקי 2. שוב, אני רוצה, תחשבו רגע שיש לנו מערכת צירים, בואו נעשה דבר כזה. יש לי פה נקודה, 3, 6, ופה יש משוואה x שווה מינוס 3. מה המרחק מפה לפה, כן? הנקודה הזו היא מינוס 3, 6, יש להם אותו y. המרחק זה ה-x של זה, פחות ה-x של זה, 3, מינוס, מינוס 3, זה 6. אז גם פה עשיתי, ה-x הזה, פחות ה-x של הנקודה הזו, מה ה-x של הנקודה הזו? זה כמו זה המדריך, זה המדריך. גם הנקודה הזו, אתם רוצים, זה 6. היא באותו גובה. זה מרחק מהמדריך, זה באותו גובה. x של זה פחות ה-x של זה שווה, גם הוא שווה ל-10. שווה למרחק, שווה ל-10, לא בריבוע. קיבלתי פה לדעתי משוואה יותר פשוטה. 18 חלקי פי, ועוד פי חלקי 2. שווה ל-10. אנחנו נשאיר את המשוואה רגע. בואו נפתור, נכפול את המשוואה במה? נניח בשני פי. נכפול בשני פי, אז זה יהיה כפול 2, זה יהיה כפול פי, וזה יהיה כפול שני פי. 36 ועוד פי בריבוע שווה ל-20 פי. 10 כפול 2 פי, 20 פי. זה המשוואה הריבועית, נעביר אגפים. פלוס 36 שווה 0. פי 1, 2 שווה 20 פלוס מינוס חלקי 2. בואו נעשה את השורש. 400 מינוס 4 כפול 36. זה 256, שורש של 256 זה 16. בואו נראה מה יוצא. 20 פחות 16 זה 4 וזה 2. ויש אפשרות אחרת, 20 ועוד 16 זה 36, זה 18. אז פי יכול להיות ככה, ככה, תכף נבדוק, נראה אם זה עושה בעיה. בואו נבדוק אם באמת היינו מקבלים את אותו פתרון, בואו נראה. נציב לדוגמה את 18, 18 חלק 18, 1. 1 מינוס 18 חלק 2 זה 9, מינוס 9 בריבוע. ועוד 36, האם זה 100? בואו נבדוק. זה מינוס 8, מינוס 8 בריבוע זה 64, ועוד 36 זה באמת 100. בסדר? אז קיבלנו משוואה כזו, היא בסך הכל יותר פשוטה, אבל מה שאני רוצה לחדד, שתשימו לב לאט לאט, תפתף לכם לראש. אתם רואים המרחק של נקודה מהמוקד, שווה למרחק הנקודה מהמדריך. אני ככה מלמד את זה, ולא מלמד את זה על ידי ישר ההגדרה. טוב, אז קיבלנו 2, האם יכולות להיות שתי נקודות כאלה? בואו נראה מה הייתה השאלה בכלל. נמצא את משוואת הפרבולה ואת שיעורי הנקודות. אוקיי. ואת שיעורי הנקודה, איזה נקודה? זו. אז אני לא רואה פה איזה פסילה או משהו כזה, בסדר? אין לנו מגבלה פה על משהו. אז משוואת הפרבולה לפי האפשרות הזו, זה y בריבוע, שווה 2 כפול פי, 2 כפול פי, הפי במקרה הזה זה 2, זה 4x. ומה תהיה הנקודה? 18 חלקי 2, זה 9, 6. אפשרות שנייה, לפי פי שווה 18. אז משוואת הפרבולה זה y בריבוע, שווה 2 כפול 18, 36x. ומה תהיה הנקודה? 18 חלקי 18, 1, 6. יפה, זה נחמד. אתם רואים, אנחנו פותרים שאלה, מסתכלים לפה, מסתכלים לשם, מטפטפים כל מיני חוקים, מה זה מוקד, מה זה מדריך. בסדר? זהו, שמחתי לעזור לכם. אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ. נתראה בינתיים יותר מאוחר. ביי.